יצרת החלטה ראויה, לפחות מהירה ובאמת אמיצה, וזה קודם כל להעלות את הפונדקאיות מקטמנדו, לאפשר להם לטוס לישראל, על מנת באמת לשמור על בריאותם של העוברים. להעלות של... זמנית, שלא לחשוב, כן, כן, לגייר אותם ולהשאיר אותם כאן, כן. הרי אחרי הלידה ברור שהם יסיימו בחולות. אתה מחליף את ירון היום, כן.